הקפצן הזה? אם הוא היה יוצא לעבוד, היה לו קצת כסף. אמירה! אמירה! שלום, אמירה. תלכו מסכן, לא ניתן לו משהו. אנחנו לא ניתן לו שום דבר. תראי את הפנים שלו, לא מסכן. אני אתן לו. מי? מה? 7 ודקה, קום תכין לילדים לבנות אוכל. למה? איפה אנדריה? זה התפקיד שלה, מה פתאום אני? אנדריה, פיטרתי אותה, חסר לי אחת בלי שכל, יש לי כבר אותך פה. יאללה. עליזה, לכי תאירי את שירי. מה, לאנדריה? לא, לאנדריה היה ראש שמחובר לכתפיים עם שביב של שכל. לך גם זה לא. תודה, אחותי האהובה. שירי! קומי כבר! איך אי אפשר שלא לקום מריבים חסרי כל פשר? כמו שנאמר, דיבורים כמו חול ואין מה לאכול. אפרופו אוכל, נשאר אוכל משבת? הלו. מה? הערתי אותך? מה פתאום? השעה כבר 10:30. יופי. רק רציתי להגיד בוקר טוב. ביי! ביי. וואח, מה אני עושה עם אלמה? עד איזה גיל היא תישאר אצלי בבית? איזה גיל? חייבת למצוא לה מישהו. חייבת לעבוד על זה איכשהו. שלום. תגידי. שלום גם לך. שלום וברכה. תגידי, במקרה אמא של אלמה? כן? מגניב. שמעתי עליה רבות. אנחנו בדיוק מתארגנים לארוחה עוד מעט. אולי תבוא? מה, הערב? אני אשמח. כן, אני אשמח. תודה רבה על ההזמנה. בבקשה, להתראות. אבשלום, כן, אמירה. אתה לא מאמין את מי ראיתי היום. את ריין בנדולס? מי? סתם, בדיחה פרטית. אם יש לך בדיחות פרטיות. עם עצמי. בשקט. חמיה. הם כמו זוגיונים ביחד. אוף, אדם, היא בחיים לא תבין אותי. זה הקטע איתה, זה תמיד היה ככה. כאילו, היא תמיד יש לה את הקטע הזה שהיא לא מבינה אותי. זה שווה הוא. שירי? רגע, מה היא אמרה? שנה נחתמית על עיסתו. תודה? מי זה הבחור הצעיר הזה? חבר של אלמה. האחיינית שלי? יודעת לבחור אותם. ומי זאת? שמי עליזה הולנדר, אשת שיחה, נאה מכפי גילי, משחקת טניס בזמני הפנוי, חובבת שירה ופואטיקה, מנהלת אורח חיים צמחוני, בהכשרתי מקפלת מגבות מקצועית, מאלפת יונים, וכרגע בין עבודות. כבר 30 שנה! כמה זמן אתם חברים כבר? 4 חודשים בערך. הצלח להסתיר את זה מאמא כל הזמן הזה? טוב, שירי ועליזה, הגיע הזמן ללכת. הלכתי, מרוב עצים, אי אפשר לראות את היער. אדם, אולי תבוא אלינו לארוחה ביום חמישי הקרוב ותכירי את המשפחה שלנו כמו שאתה מבקש. סבבה, מצוין. אדיר, ניפגש.
הגעת. אלמה מאוד מתרגשת שבאת. תודה רבה. היא מיד יורדת, בוא כנס. אדם, איזה כיף שבאת, בוא תיכנס. שלום. אני שמח להיות פה. שלום. אני אדם. ברק. אז מאיפה אתה מכיר את משפחת גולדי? סתם מפה מהאזור. לפני 3 ימים... 3! 3 ימים, היא אמרה שהיא מצאה חתן לבת שלנו לאלמה. אבל מה פתאום היא מוצאת לחתן? כאילו, מה פתאום היא מחליטה אם הבת שלנו תתחתן? אני לא מבין. אני הגבר פה בבית. אני צריך לקבל החלטות. ומצד שני, אמירה, היא יודעת מה שהיא עושה. היא יודעת מה שהיא עושה. אבל אני הגבר. אני רוצה לסמן פה טריטוריה. אתה כזה פחדן. אתה אפס מולה. אני רוצה אבל להפסיק להיות אפס. אתה נמושה. אני פשוט כישלון. כישלון. ואתה עוד קורא לעצמך גבר? נו באמת, תשלוט כבר בעצמך, שומעים את היללות שלך מקילומטר. עליזה, מה את עושה פה? שישאר בינינו. כולם לבוא לאכול! לפני שמתחילים, בואו ונכיר את ברק. נעים מאוד, שמי עליזה הולנדר, אשת שיחה, נאה מכפי גילי. משחקת טניס בזמני הפנוי, חובבת שירה ופואטיקה, מנהלת אורח חיים צמחוני. בהכשרתי מקפלת מגבות מקצועית, מאלפת יונים וכרגע בין עבודות. כבר 30 שנה! ברק הוא איש עסקים מצליח. אלמה, התחלת להתנדב? אמא, די. תכירו כולם, זה אדם. עליזה, אפשר שנחליף מקומות? שלא תעזי. זה ליד ברק. מה ליד ברק? המקום. למה לא אמרת קודם? היא הולכת לרצוח אותך. אבא! אני לא קשור לזה. ברק ממש מוכשר. בזמנו החופשי הוא כותב שירים. ברק, זרוק לנו איזה עצם. טוב, נו, אם את מתעקשת. תל אביב לפני חצות. הרוח לא רוצה לנשוב. הלחות מרפא, אותי חונקת. בבית קפה בין השכונות, עוד לא קיבלו את האורות. על כיסא עשן, לבדה, יושבת. המטאפורות והחריזה. זה מוכר לי מאיזשהו מקום. אתה חייב להתחתן עם... אלמה, אתה חייב לכתוב עוד שיר. דקה, יש לי טלפון. אתה יודע? חברה שלי, אחיין שלה גם כן נכה. עליזה! שירגיש בנוח. מה קורה, אחי? אתה לא מבין מה קורה פה. אין לך מושג, אתה לא מבין. חכה, אני מספר לך, שנייה. שומע? אתה לא מבין. אני יושב פה על מחירי זהב, משהו לא נורמלי. המשפחה עשירה פצצות. כל מה שאני צריך לעשות, אחי, להשיג את הבחורה וזהו, כסף שלי. ביי, אחי, ביי, אני חייב לחזור לפריירים האלה. ביי, ביי, גר, ביי. אני כל כך מצטערת, המשפחה שלי כל כך חסרת טקט. אז זהו, זה נגמר. כאילו, ראיתי איך אמא שלך התשחסה עליי, ואיזה סיכוי יש לי בכלל מול ברק. ברק, הגוש אגו המהלך הזה? וואי, ממי, אל תדאג, ברגע שהמשפחה שלי תכיר אותך כמו שאני מכירה אותך, הם יתאהבו בך. לא יודע, נראה לי פשוט שהמשפחה שלך לא כל כך אוהבת אותי. אז מה פספסתי?
טוב, אני חייב ללכת. אתה לא הולך לשום מקום. שלמה תאכל את הדייסה שהיא בשלה לעצמה. מה פתאום אתה הולך? אתה נשאר לאכול. מתוך סקרנות, איך אתה מכיר את אלמה? הוא חבר של אלמה. ידידים. לא אמא, חברים. אז מה אם הם חברים? את יודעת שזה לא ילך. באמת? שללכת, אני לא יכול. יש לי טלפון. הלו? שלום ברק, מדברת אראלה ממפעל הפיס. רציתי להודיע לך שזכית ב-90 מיליון שקלים. וואו, אני לא מאמין! וואו, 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 פסיכי, וואו. ברק, מה קורה? למה אתה עוזב כל כך מוקדם? טלפנו עכשיו להגיד שזכית בפרס ישראל על השיר שכתבת? בוא נגיד שאני כבר לא כל כך מעוניין. מצאתי דרך טובה יותר להשיג כסף בשביל להתחתן עם הילדה שלך. אמירה, מה קרה? בסוף אני מגלה שהברק הזה נוכל אחד גדול. מה עוד? אבל אל תדאגי, אלמה ילדה גדולה, היא תדע להסתדר לבד. אז אמא שלך בסדר? כן, מתישהו היא תבין שאני כבר ילדה גדולה ושאני יכולה לעשות את הבחירות שלי בעצמי. אבשלום, למה הבאת לנו את הברק הזה הביתה? הרי ברור שאלמה תסתדר לבד, יש לה את הגנים שלי. בסוף תמיד הגבר אשם, אה? יש לי חברה ואני אוהב אותה, הוא משתדל תמיד להיות איתה. יוצאים לרחוב, אני שם אפטר שהביא עושה דפיקות עם נעלי עקב גם בשוק סואן. אני והיא לבד מחובקים ומתחבאים בצד. מה מצחיק אותך? מה מצחיק אותך? אני גבר, ראית? נעמי כפי גילי. אני זה... כן, אני יודעת. זה מוכר לי באיזשהו מקום. זה מוכר לי באיזשהו מקום. זה מוכר לי באיזשהו מקום. וואו, אני לא מאמין. וואו, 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 פסיכי, וואו. אבשלום. כן, אמירה. אתה לא... אבשלום. כן, אמירה. אמא זה... אני שפוט שלה